אחים יקרים ואהובים שלי, כל הפחדים שלנו נובעים בגלל שאנחנו לא מכירים את בורא עולם. חד וחלק. אני אעשה את זה בצורה יותר פשוטה ובריאה. אם היית יודע, ולפעמים הייתי מתפלל, אני בזמן אנחנו לא מתפלל על זה, אבל הייתי מתפלל לקדוש ברוך הוא, תראה לי רק את האהבה שלך הגדולה אליהם. כי אם פעם אחת בורא עולם ישתבח ויתעלה שמולד ייגע בך, ואתה תרגיש בנשמה שלך את האהבה הגדולה שלו, אתה לא תפחד מכלום. כלום. אתה יודע כמה הוא אוהב אותך. וגם הקשיים שעברת לך, אם הוא היה מראה לך פעם אחת, תפתח שערי שמיים, תראה לעולם כולו, שכל הקשיים שעברנו זה היה מתוך אהבה גמורה. שכל פעם שקשה לי וכואב לי ולא הולך לי, אתה אבא שלי היית שם, ולא רק שהיית שם. היית שם ברחמים גמורים, באהבה גמורה, אחי. כל מה שהשם עשה לך בעולם זה לטובתך. אנחנו מפחדים מה יהיה מחר, כי אנחנו לא יודעים שאת האתמול זה הוא היה. הפחדים ממה יהיה אם אני אתחתן, מה יקרה אם אני אקנה בית, מה יקרה אם אני, יהיו לי ילדים, מה יקרה אם אני אצליח בלימודים, מה יקרה עכשיו לבנות בניין, אחים יקרים, אני צריך 10 מיליון שקל לבניין. כל מה שאספתי כסף עד היום זה רק היה על השטח. והייתי אצל אדריכל. אני רוצה לעשות מקווה, אני רוצה לעשות שיעורים, אני רוצה לעשות בעזרת השם בלי נדר, השם יעזור לי בית תמחוי שאני אוכל לתת אוכל לעניים. ארוחת צהריים חמה, בשרית, לכל אותן משפחות שאין להם. השבוע התקשרה אליי גברת, היא אומרת לי, אין לי 2 שקלים לחלב לילדים, יש לה 10 ילדים, 2 שקלים לחלב אין לה. אני רוצה לעשות דברים טובים באמת, לא בשבילי, אני יש לי בית. שיהיה פה מקום שבאמת יהיה לאנשים כיף. שהאברכים יהיה להם את המקום הכי יפה והכי נוח, שאותם מסכנים, שאותם בעלי תשובה שרוצים לבוא לשבת. וזה החלום שלי, שכולכם תרצו בעזרת השם לבוא שבת, יהיה לי פה חדרים בעזרת השם, כולנו ביחד שבת, אוכלים ביחד, שמחים, שרים, זה מרים אותך לגבהים מטורפים, אני רוצה לעשות את זה. והיצר הרע, מה אתם חושבים, הוא לא קופץ עליי? עכשיו איך אני מתמודד עם זה, אחים יקרים? אני אגיד לכם, אני מבקש מכם שתתמודדו. עצה פשוטה, היא לא קלה לביצוע, אבל פשוטה להגיד אותה ולהסביר אותה, זה הכל. הבוטח באדוני חסד יסובבנו. כמה פירושים יש בפסוק הזה? הבוטח באשם חסד יסובבנו. מה זה חסד יסובבנו? הפירוש הפשוט שחסד מסובב אותו כל היום. יוצא בבוקר, חסדים כל היום. יש ימים כאלה, נכון? אתה קם בבוקר, מזג אוויר, בריזה כזו. הולך להתפלל, המזגן טוב, אף אחד לא מציג לך באמצע התפילה, כולם, שלום. אל תגיד שלום, רק תעזוב אותי בשקט. אתה יודע, הכל מגיע, נח, הביתה. פתחם חייכת, יעשה חסד, השתבח שמולם, נגיע לכולל, פותח את הגמרא, מזגנים, לומד, חסד, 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 אנשים באים, בקשה הרב, הנה עוד 1,000 שקל, עוד מטר לבניין, עוד מטר לזה, זה חסד, בעיניי זה כאילו מראה בורא עולם שולח לי בוקר טוב, בוקר טוב, כאילו זה לא בשבילי הכסף, אבל זה עושה לי טוב, כאילו, הקדוש ברוך אומר, אני אוהב אותך, אני אוהב אותך, אני אוהב אותך, אני איתך, זה חיזוק, הבוטח בהשם חסד סובב אותו כל החיים.